כפי שסיים פרופסור יעקובסון, ניצבים אתגרים רבים לאור המציאות המדעית הזאת שהוא הציג בפנינו. כשהמציאות הזאת יוצרת שורה של אתגרים, לפחות עד כמה שאני הבנתי, שהם אתגרים חוקיים, פילוסופיים, אתיים והלכתיים. כמובן לא נוכל לעסוק בכולם, אבל אני רוצה להזמין את ראש בית המדרש במכון הגבוה לתורה, הרב שבתאי רפפורט, לעשות דברים על ההיבטים ההלכתיים והפילוסופיים של המציאות הקסומה הזאת שהציג בפנינו פרופסור יעקובסון. ברשות הנשיא, ברשות מורי חותני, שבעצם לא מבחינתי הוא הדמות, המודל לחיקוי בתורה ומדע, הוא בעצם מי שאחראי לשינוי בפסיקה בענייני רפואה והלכה בתורה ומדע, זה מורי חותני. עשה שינוי גדול בדור שלם של פסיקה, חלק מזה, פסקים שמשה פיינשטיין כתב, ובאמת חידשו דרכים למחשבה. ובעצם, כמו בדור חדש, כן, צריכים להתקדם. והעיקרון הוא שלא ייתכן שהמדע יתקדם, תפיסת העולם תתקדם, ולא התורה. התורה לא תישאר במקום, זה דבר שהוא לא עולה על הדעת. והשם לצוצות היה מכמה היבטים, ואחד מהם היה מדרש תהילים המפורסם על מוצאי שבת, שכאשר האדם חטא ביום שישי ובשבת הוא היה בגן עדן, מן גן עדן, חשך עליו העולם במוצאי שבת, הוא אמר שהעולם אבוד ונכנסה עליו מיטה ואין לו שום תקווה יותר. אז הנוסח הרגיל של המדרש שמופיע במקומות רבים, שהקדוש ברוך הוא נתן לו שכל ולקח שני רעפים והקישם זה בזה ויצא מהם ניצוץ. אבל במדרש תהילים כתוב שאת השם של שני הרעפים זה אופל וצלמוות, והקישם זה בזה ויצא מהם ניצוץ. אז יש דברים שהם לא מובנים אולי כשלעצמם, מציגים אתגרים כשלעצמם, והניצוץ יוצא כשמקישים אותם זה בזה. השאלה הראשונה שעולה לדיון באמת בכל עניין שהוא מסוכן, שיש לו פוטנציאל גדול של סיכון, זה איפה אנחנו עומדים, ובאמת ההבטחה שלנו, התקן לאבטח את הטכנולוגיות, הוא השאלה של מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. ובתורה בפרשת קדושים כתוב את חוקותיי תשמורו, בעמדך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך. הפסוק, המילים, שלוש המילים, את חוקותיי תשמורו, מפרש הסיפור חוקות שחוקקתם בשמיים ובארץ. זאת אומרת, בעצם, שמור את העולם. אומר הרמב"ן שהאדם צריך לשמור את העולם ולא לחדש בו מינים חדשים. ואתם בכלאיים, הוא כותב, כי השם ברא המינים בעולם. ובאמת יש כאן הגדרה מדהימה של הרמב"ן לגבי חיים. השאלה מה נחשב חי ומה נחשב לא חי, וזאת שאלה שלי עולה כל הזמן לדיון, וכפי שפרופסור יעקובסון מסביר, הדבר החי, היחידה החיה הקטנה ביותר, הבסיסית ביותר, היא יחידה שיכולה ליצור את עצמה, להכפיל את עצמה. באמת זה מה שכותב הרמב"ן בהגדרה של חיים. כי השם ברא המינים בעולם בכל בעלי הנפשות, בצמחים ובבעלי נפש התנועה, ונתן בהם כוח התולדה שהתקיימו המינים בהם לעד. זאת אומרת, מהי הגדרת דבר חי? מה שיכול להכפיל את עצמו שיתקיים הלאה. וציווה הקדוש ברוך בכוחם שיוציאו למיניהם ולא ישתנו לעד לעולם. אז יש פרוטוקול של תיקון שביעות שטבוע בתא, שגורם לכך שהשינוי שיש בו גדול מדי, התא ייהרס. והוא סיבת המשכב שנרביע בהמות זו עם זו לקיום המינים וכולי, והמרכיב שני מינים
משנה ומכחיש במעשה בראשית, כאילו יחשוב שלא ישלים הקדוש ברוך הוא בעולמו כל הצורך. ויחפוץ הוא לעזור בבריאתו של עולם, להוסיף הוא בריאות. והמינים לבעלי חיים לא יולידו מין בשאינו מינו. הרמב"ן כותב שכאשר מייצרים מין חדש, שהקדוש ברוך הוא לא ברא בעולם, המינים האלה הם סטריליים, הם עקרים, כמו הפרד, כן? שכאשר מטילים סוס וחמור, מקבלים מין עקר. אפשר לקחת את הרמב"ן לרמה מודרנית יותר, ולומר שלמרות שלא מייצרים דבר עקר, אפשר לייצר דבר מסוכן. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריות בטבע בשיווי משקל, וכאשר אתה יוצר דבר חדש, אתה חושב שאתה משפר נקודתית, אבל אין לך את הראייה המערכתית הכוללת, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא לאיוב, מי אתה, איפה היית ביוסדי ארץ, כך מתחיל הנאום של הקדוש ברוך הוא לאיוב, איפה היית ביוסדי ארץ, מה אתה יודע על העולם, ולכן אל תיגע, דבר שאתה לא יודע, אל תיגע. האם זה נכון? וכשהתחיל הנושא של הנדסה גנטית, הרבה ציטטו את הרמב"ן הזה, ואמרו, אמר, אסור לעשות בניגוד לידה של פרופסור גנוב שהכל מותר, הם אמרו שהכל אסור בלי שום ספק. כותב הרמב"ן יותר מזה, שגם איסור הזריעה של כלאיים, זאת אומרת שמזורע זרעים מעורבבים, גם שם הסיבה שיהיה הרכבה גנטית ויצמחו צמחים חדשים. פרופסור פליקס שכתב על הדבר הזה כותב שהתפיסה הזאת שצומח מין חדש כאשר זורעים זרעים יחד, מה שבאמת לא כך, התפיסה הזאת באה מתוך הניסיון של החקלאים היוונים והסורים, אומר דבר מתקבל על הדעת במיני הקישואים והאבטיחים, שכאשר זורעים מינים שונים יחד, יש האבקה בין הפרחים של המלפפון והאבטיח, או בין הפרחים של המלון והקישור, והם נוצרים פירות חדשים עם זרעים חדשים. עכשיו הוא כותב יותר מזה, האיסור לחרוש בשור וחמור, מפני שדרך כל עובד אדמתו להביא צמדו ברפת אחת ויבוא לידי הרכבה. זאת שבעצם אסור לעשות מין חדש של חיים. זה כותב הרמב"ן ברמת העיקרון. מה קורה ברמת ההלכה? עכשיו השאלה היא, זה הפילוסופיה. אבל פילוסופיה זה בניין שעומד על חולות נודדים, זאת אומרת, אתה בונה את הבניין, אתה מסתכל למחרת והוא התכסה בחול, והוא לא קיים. המלט, היסוד, הוא ההלכה. מה בעצם ההלכה אומרת על העניין הזה? החזון איש נדרש באחד הקטעים שבעיניי, אולי הקטע המהמם ביותר שלו, החדשני והמבריק שלו, לשאלה שכפי ששמעתי, שאלו אותה מחפץ חיים. השאלה הייתה של האבקה הדדית. זאת אומרת, כאשר רוצים לייצר פרי חדש, לוקחים אבקה מפרח אחד, מפרח זכר, ושמים אותו בפרח נקבה של עץ אחר. הערבים עושים את זה על ידי זה שהם שמים ענפים פורחים, קוצצים ענפים פורחים, ושמים אותם בזמן הפריחה בעצים אחרים. ובאופן מתוחכם יותר עושים את זה עם מכחול ביד. והשאלה ששאלו את החזון איש אם זה אסור או מותר. ואני רוצה להסביר מדוע התשובה של החזון איש כאן היא מהממת. היא באמת תובנה חדשה לגמרי, הבנה קפיצת מדרגה בהבנה של ההלכה. מה יש? אנחנו יודעים שיש שני איסורים. בהמתך לא תרביע כלאיים, אסור לזווג שתי בהמות שונות ולגרום ליצירת מין חדש, ואסור לזרוע שדה כלאיים, זאת אומרת לזרוע זרעים שונים בשדה שבאופן פשוט אין לזה שום השפעה גנטית, לא יוצרים שום דבר חדש, הצמחים גדלים בערבוביה ואולי תהיה האבקה ביניהם כאשר הם יפרחו עם אלה צמחים שמתרבים על ידי פרח, אבל חיטים ושעורים למשל לא יקרה כלום כאשר תזרע אותם יחד. הגמרא אומרת שמתוך שני האיסורים האלה, ועוד נדבר על זה בהמשך, יש איסור נוסף שהוא הרכבת אילן. אסור להרכיב סוג אחד של עץ בסוג אחר. אומר החזון איש דבר מאוד מעניין. האבקה הדדית, גרוס פולינשן, היא בעצם הרכבת עץ. אף על פי שהחזון איש ידע בוודאי שהתוצאות של האבקה
והתוצאות של הרכבה הן שתי תוצאות אחרות לגמרי. מה פירוש? כאשר אני לוקח ענף של אתרוג ומרכיב אותו בעץ של לימון, הפירות שיצאו יהיו פירות של אתרוג לגמרי. מבחינה גנטית, הפירות יהיו אתרוג 100%, לא 50%, לא 90%, 100% פירות של אתרוג. כי הפיקוד הגנטי של הפירות נמצא בענף, ולכן הפירות יהיו אתרוג בלבד. אלא, למה עושים את ההרכבה? מכיוון שהאתרוג יכול לגדול טוב, קשה לו לנצל את האדמה, והוא גדל טוב יותר כטפיל על גבו של הלימון. אבל הפירות הם אתרוג. לעומת זה, כאשר אני עושה האבקה בין פרי לבין, נניח, אפרסק ושזיף, ועושה את הנקטרינה, אז יוצא פרי חדש. עכשיו, לא משתנה שום דבר בעץ, יוצא פרי אחד חדש. אם אני לוקח אבקה של שזיף בעץ של אפרסק, יוצאת נקטרינה אחת, לא יותר. בפרח הזה ששמתי, אקח את הגרעין של הנקטרינה ואטע אותו באדמה, יצא עץ שלם שכולו עץ של נקטרינות, מה שלא קורה בהרכבה. אף על פי כן, קפץ החזון איש קפצה הגיונית, ואמר שבעצם האבקה היא אסורה באיסור הרכבה. והוא אמר חידוש נוסף, נראה, דאין חילוק בהרכבה בין מרכיב גוף, זאת אומרת ענף, למרכיב שרף, שרף זאת האבקה. שאם נטל שרף ונותנו בסדק, בנקבה, בפרח הנקבה, והוא חוזר ועושה ענף או פרי מאותו השרף, הרי זה מרכיב גמור, שאין בדומם חילוק בין האב לנוזל. טוען החזון איש שהאבקה היא דומם, וכאשר מדברים על דומם, מה אכפת לי אם זה דבר גדול או דבר קטן? ולכן, כיוון שיש בשרף כוח ההולדה, נחשב הרכבה. עכשיו אומר החזון איש, מה עם הזרעה מלאכותית של בהמות? האם מותר לקחת זרע של סוס ולשים באתון ולהכניס באתון, או זרע של עוף אחד ולשים בעוף אחר, כך גידלו כמה וכמה עופות חדשים בארץ, האם הדבר הזה מותר? ודאי שמותר. הזרעה מלאכותית בבהמה ובעוף זה מותר, אבל האבקה אסורה. כי האבקה זה כמו הרכבת אילנות. והשאלה היא מה ההבדל? מה ההבדל בין הזרעה מלאכותית בבהמות וחיות לבין האבקה בין עץ לעץ? התשובה היא בעצם עניין ארוך, אבל נגיד אותו כאן בקיצור נמרץ. אבל השאלה בעצם היא, ומה יעשה החזון איש עם הרמב"ן? הרמב"ן הרי אמר שכל הרעיון של איסור הרכבה מהו שאני מייצר דבר חדש. הרי בהזרעה מלאכותית אני עושה את אותו דבר חדש שאסור לעשות. והתשובה היא רק אחת. השאלה היא איזה מנגנון אתה יוצר לצורך אותה הרביעה. אם אתה יוצר את מנגנון הרביעה, אתה משתמש במנגנון הרביעה הטבעי של הקדוש ברוך הוא, זה אסור. כלומר, מה שהרמב"ן אמר זה נכון, אלא צריך להוסיף לו סייג. הקדוש ברוך הוא, כך כותב הרמב"ן, אם תסתכלו בדברים, הוא נתן בהם כוח התולדה. אבל לא רק כוח התולדה הגנטי, אלא את כוח התולדה, את כל מה שנחוץ, את המכשירים הנחוצים לזה, את עברי ההולדה. ולכן כאשר אתה משתמש במנגנון ההולדה הטבעי כדי לעשות שינויים, זה דבר שאסור. אבל כאשר אתה מהנדס אותו בבית חרושת שלך, כמו שמותר לעשות מטוס חדש, והמטוס הזה הוא לא מין חדש שיש איתו בעיה, ובעצם אין איסור לעשות מטוס חדש שירבה את עצמו ויעשה קהילה של מטוסים חדשים בעולם, אז אסור, אין שום איסור להנדס דבר חדש שיצרתי אותו בעצמי. אבל יש איסור להשתמש ברביעה, בדרך הרביעה הקיימת, כדי ליצור דברים חדשים. ולכן, זאת הטענה של החזון איש, היא טענה נפלאה, באמת טענה חדשנית ונפלאה. זו תובנה נוספת, תובנה ברמה אחרת, שהוא אומר כך, כאשר אני לוקח ומזריע זרע של בהמה או עוף שצריכים להזדווג, הם צריכים להתקרב, והזכר צריך להתקרב אל הנקבה באופן טבעי כדי לפרוט ולרבות, ואני עושה את זה באופן מלאכותי, זה כמו שהנדסתי את זה בבית חרושת. אז התחלתי את החיים הסינתטיים הראשונים. אבל כאשר אני משתמש במנגנון הרביעייה הקיים, שהאבק אף ברוח, הרי ההפריה ההדדית בעצים זה הפריה שלא מקרבת גוף אל גוף, אלא מאבקה שבאה מפרח זכר לפרח נקבה, ואני עושה את זה בידיים באופן מלאכותי, פה עברתי על איסור. השתמשתי במנגנון של הקדוש ברוך הוא ועברתי על איסור. גם הרכבה זה דבר שקורה בטבע. ענף, ילדה ששמחה בזקנה,
יכול עץ אחד להשתלט על עץ אחר, לעלות עליו ולהקות בו שורשים, גפן יכולה לעשות את זה, ואני עושה את זה באופן מלאכותי, הדבר הזה אסור. אבל כאשר אני יוצר מנגנון חדש לפריאה ורבייה, זה לא הדבר שאסור. עכשיו, יש פה שאלה עקרונית. בעצם בכל איסורי התורה, יש לנו כלל, מה שהתורה אסרה אסור, מה שהתורה לא אסרה לא אסור, ועזוב אותי עם הרעיונות. הרעיונות הם טובים בשביל דרשות בשבת אחרי הצהריים, וכבר אמר מי שאמר, בואו ראה מה בין הרבנים של היום לעמי הארץ של פעם. בגמרא כתוב שעם הארץ אימת שבת עליו ולא משקר בשבת, האם אפשר לומר את זה לרבנים של היום בדרשותיה? אבל, אז זה דבר טוב לדרשה שלא צריכה להיות, לא צריכה להיות בשום אמת. אבל השאלה, אנחנו יודעים שמה שהתורה אסרה אסור, מה שהיא לא אסרה לא אסור. הרעיון הוא לא העניין. יש כאן תשובה של משה פיינשטיין כתב, מי שיש לו עיניים מצוינות, פיתח את העיניים בשיעור של, אימן את העיניים בהרצאה של פרופסור יעקובסון, יראה פה דבר שרב מוישה כותב לגבי הפריה מלאכותית באישה שהיא נשואה. זאת אומרת, לקחת זרע של אדם אחר באישה נשואה, וצעקו עליו, זה נמצא במקורות שלכם, כעסו עליו שהוא עובר על כוונת התורה בעניין באיסור אשת איש. בן עזרא כותב שהאיסור כי לא ידעו של מי הילד, ואז אח נושא את אחותו, אותו דבר בהפריה מלאכותית. אז אומר רב מוישה, תפסיק לבלבל את המוח. אני לא מדבר על השקפות שבאות מידיעות דעות חיצוניות וכולי, אלא זה גורם לשקר. אנחנו מדברים על גדרי ההלכה. הבסיס הוא גדר ההלכה כשלעצמו. נו, אם מדברים על גדרי ההלכה, באמת, מה שאמרתי מקודם הוא רעיון. אבל מי אמר שאפשר לפסוק על פי הרעיון? התשובה היא שיש, ההלכה מתחלקת בשני תחומים. יש תחומים בהלכה שהרעיון, מן דחר שני, שכח את הרעיון. ויש לך את החוק, ואת ההסברים לשמור לשבת אחרי צהריים לדרשה, אבל ההלכה קובעת, וישנם דברים שהרעיון קובע. ולמה בשבת אחרי צהריים אומרים כל הדרשות? כי באיסורי שבת הרעיון קובע. זה הדבר. באיסורי שבת לא ההלכה קובעת את ההגדרות, לא ההלכה שהייתה קובעת את ההגדרות, אלא הרעיון. שבשבת, שבת נלמדת עם לכת המשכן, לכת המשכן כתוב לכת מחשבת, ובהזדמנות אחרת נדבר על זה שאין לי שום ספק בעולם ששמירת אינפורמציה בכל מדיום שהוא, זה איסור כתיבה בשבת, ממש כמו כתיבה על נייר ועיפרון. הרעיון של כתיבה של בנייר ועט, זה פתרון טכני לשמירת אינפורמציה. אבל זה לא הדבר היחיד, אין קדושה בהלכות שבת בכתיבה בנייר ועט. יש קדושה בספר תורה לכתוב על קלף בדיו, אבל זה מכיוון שספר תורה הוא הלכה. אבל בשבת שהרעיון קובע, אז בעצם בשבת העיקרון הוא העניין, ולכן זה מה שמסביר התוספות במסכת בכורות דף כ"ה. התוספות אומר שלגבי בכור יש איסור לגוז, אסור כתוב לא תגוז בכור צונך. מה קורה אם אני תולש ביד? לגזוז זה במספריים. מה קורה עם תלישה ביד? כתוב שתלישה ביד מותרת, כי תלישה היא לא גזיזה. אבל בשבת, אומר התוספות, תלישה וגזיזה שניהם אסורים. תולש הוא תולדה של גוזז. מדוע? כי הרעיון הוא העניין. והרעיון הוא לקחת צמר. אז מה זה חשוב אם אני עושה את זה בתלישה או עושה את זה בגזיזה? אלא רק אם תלישה זה לא יעיל. בשבת צריכים לעשות מלאכה בצורה יעילה. אבל לפעמים יעיל לתלוש. מתי יעיל לתלוש? כשאני לא רוצה צמר שלם, אני רוצה למכור את הצמר שלי, איזה סוחר שבא לראות אותו, ואני תולש לו טלטל של צמר כדי שיראה, כדי שייקח ויבדוק את האיכות, יעשה בקרת איכות על הצמר. אז באמת הגיוני לקחת טלטל אחד, ולא צריך לגזוז, להביא מספריים ולגזוז בהמה שלמה. אז כאשר זה כך, באמת אין הבדל בין תולש וגוזז, כותף אסור לקטוף, כמו שאסור לקצור, בניגוד לאיסורים אחרים, שכתוב בתורה קצירה, זה קצירה דווקא. זה לגבי שבת. אז הרעיון קובע בשבת, כי בעצם המלאכות של שבת הן לא מלאכות דווקאיות, אלא יש בהן עניין להקים משכן, להקים חיים, להקים, בעצם לבנות עולם. מה לגבי כלאה? הבן עזר כותב שבנוסף לשבת יש עוד איסור אחד, יחיד במינו, שבו המחשבה קובעת. ואם שמעתם את ההרצאה של פרופסור יעקובסון, תבינו מדוע. מכיוון שזה האיסור של הסינתזה, זה בעצם מאוד דומה לאיסור שבת.
וזה איסור קנאי. באיסור קנאי גם כן הרעיון קובע, ולא רק הפרטים שהיו בזמן התורה, בזמן חז"ל, לא רק הם קובעים, אלא קובע הרעיון, וכאשר עושים דבר דומה לרעיון באמצעים אחרים, עוברים על איסור קנאי. רב אליעזר כותב את זה, הוא מוכיח את זה מגמרא פשוטה, שאומרת שמנקש זה תולדה של זורע, כך אומר רב יוסף, שמנקש הוא תולדה של זורע, ומוכיח את זה מזה שמנקש בכלאיים לוקה. אז אומר רב יוסף, מילא בכלאיים אסור לזרוע, אבל אתה שאתה אומר שמנקש זה חורש, אין איסור חורש בכלאיים. אומר אבנזר, אבל מנקש זה תולדה של זורע, ואין תולדות, התוספות פה אמר שאין תולדות באיסורים אחרים. אומר אבנזר, נכון, יש איסור אחד שיש בו תולדות, וזה איסור כלאיים. גם בכלאיים יש תולדות, ולכן הרכבה אסורה, וכתוב שזריעה אסורה, וכתוב שארבעת בהמות אסורה, אז גם הרכבת אילנות אסורה. כי הרעיון הוא הדבר שאסור. והרעיון הוא לשלב באמצעים של הקדוש ברוך הוא שהפריד בין המינים, ואפשר מוטציות והפריות הדדיות, אבל במקרה, וזה במקרה הפירוש אין מקרה, זה בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, לקחת בבחירה חופשית ולשלב מינים זה בזה, זה דבר שאסור לעשות. הנה אנחנו רואים שהחזון איש באמת צודק, שבכלאיים הרעיון קובע, ולכן האבקה הדדית, קרוס פולינשן, הוא דבר שאסור. אבל אם כן, מה שאסור זה כל דבר של יצירת חיים חדשים, אחרים ממה שהיו, בצורה יזומה. עכשיו יש שאלה אחרת, וזה הדבר שדיבר פרופסור יעקובזון, הרי את התא אני לא רואה, הוא קטן. וכל דבר שקטן לא קיים. אז האמת היא שיש בעיה גדולה מאוד סתם בתפיסה שמה שקטן לא קיים, יש פה איזה נסיגה לאינסוף, אז אנחנו לא קיימים, כי אנחנו בנויים מחלקיקים קטנים שהם לא קיימים, אז אם חלקים לא קיימים, גם המכלול לא קיים. ואנחנו חושבים שאנחנו קיימים, לפחות אם אנחנו חושבים אנחנו קיימים, אז אנחנו חושבים שאנחנו קיימים. ועל כל פנים, הרעיון שמה של קטן לא קיים, התורה לא הבדילה בין קטן וגדול. מה שקדוש ברוך הוא ברא קיים. כל הנמצאים לא נמצאו אלא מעליתת הימצאו, כותב הרמב״ם. הוא לא כותב שכל הנמצאים לא נמצאו אלא מראיית עינינו. לא נכון. הנמצאים שהם נמצאים, הם נמצאים. ולכן, וזה שמעתי ממרוי חותני, שיחיה הרעיון שהוא אמר שההגדרה של זכר שנמצאת בהלכה, שהיא מי שיש לו עברי זכרות, היא הלכה שהייתה נכונה, כשזאת הייתה הדרך לגלות זכר, אבל לא ידוע לקרומוזום XY, על הקרומוזומים של הזכר, אבל היות ויודעים שזה כך, אז הגדרה של זכר, מישהו XY. לא ניכנס להוכחות של זה כרגע, אבל מוישה כותב את מאיפה נלקחה הטעות הזאת שמה שקטן לא קיים. זה נלקח מדיני מאכלות האסורות, מכיוון שאם מה שקטן כן קיים, אז את כל בעלי החיים הקטנים אנחנו אוכלים כל הזמן. כל הנשמה תהלל קה, וכל נשימה שאנחנו נושמים אנחנו מכניסים לגופנו, חוץ מאשר העשן וזיהום האוויר וכן הלאה, עוד המון בעלי חיים קטנים שהצליחו להתקיים בזיהום האוויר הזה. ואנחנו מכניסים אותם לפינו ואוכלים אותם, והרי אסור לאכול בעלי חיים שאין להם סימני טהרה. ורבי משה פיינשטיין כותב שפשוט הדבר הזה לא נכון, כי מישהו באמת רצה להמשיך עם הרעיון הזה ולומר שכאשר רואים אדם שהוא שוכב כאבן דומה ורק רואים שיש לו פעילות חשמלית בלב, ב-ECG רואים שיש לו פעילות חשמלית בלב, האדם הזה מת. אומר רבי משה, לא נכון, זה לא אמת שמה שקטן לא קיים, או מה שלא רואים בעיניים לא קיים, או מה שלא רואים, מה שרואים רק במכשירים לא קיים. הוא אומר דבר אחר, הוא אומר שבהכרח שהדורות שלא היו להם מכשירים קיימו את התורה כראוי. ולכן אני לא נכנס לשאלה אם החיידקים קיימים או לא קיימים, אני אומר שאין להם הלכות שחיטה, אין להם הלכות מאכלות האסורות. שולחן ערוך שדיבר על המינים המותרים והמינים האסורים לא דיבר על בעלי חיים לא נראים, הלכות כשרות לא נוגעות אליהם, אבל לא שהם לא קיימים. אבל הלכות כלאיים, מדוע שלא ייגעו עליהם? נכון שזה לא בהמה, ונכון שזה לא עץ, אבל אם אמרנו שיש תולדות לאיסור כלאיים, הרעיון של כלאיים קובע את ההלכה,
כמו בשבת, אז מה ההבדל בין יצירת חיים חדשים ביצורים חד-תאיים לבין יצירת חיים בבעלי חיים בפילים? פיל וחיידק, אותו דבר בעניין זה. השאלה היא רק מה מפריד את החיידקים השונים להיות מינים שונים. כן? כולם חיידקים, אי קולאי והרי קולאי וכל זה, מה ההבדל ביניהם? כולם חד-תאיים, ומדוע אני אומר שהם מינים שונים? ואחת השאלות שדנו בהם הרבה, היה בעניין של הגדרת מין בהלכה. האמת זאת אחת השאלות הענקיות, פעם אחת צריך להקדיש לזה ניצוצות מיוחד, מכיוון זאת שאלה מאוד מסובכת, השאלה היא האם השברים, הבשר שאנחנו אוכלים, הוא בשר בהימה או בשר חיה, הפרה שלנו יש בה הרבה אחוזים של בופלו, והשאלה מתי היא מפסיקה להיות שור ומתחילה להיות בופלו, זאת שאלה, בופלו הוא חיה ושור הוא בהימה, והשאלה אם חלב של השור של ימינו הוא מותר או שאסור למשל, האם צריך כיסוי הדם כששוחטים שור של ימינו, זאת שאלה גדולה, האם זה הולך לפי אחוז של הגנום, האם זה הולך לפי הגדרות אחרות, אבל יש דבר אחד מאוד מאוד חשוב שהרמב״ם כותב, שאיך אנחנו מגדירים מינים בהלכה, אז הוא כותב, יש בזרעים שני מינים שהם דומים זה לזה, בצורת שניהם קרובה להיות צורה אחת, ואף על פי כן, הועיל בהם שני מינים, הרי אלה אסורים זה מזה. זה אחת מהדברים שאין דרכו של הרמב״ם לכתוב בעמימות כזאת. הוא כותב שהם שני מינים והם דומים, אבל הם שני מינים. למה הם שני מינים? כי הם שני מינים. אז מה, למה זה שני מינים? אז אומר הרמב״ם, אני אגיד לך, החזרת עם חזרת גלים, והעולשים עם עולשי שדה, והקרישים עם קרשי שדה, הכוסבר עם כוסבר הרים, וחרדל עם חרדל מצרי, והדלעת המצרית עם דלעת הרמוצה אינם כלאיים זה בזה. מה פירוש הדבר הזה? החזרת עם חזרת גלים היא כלאיים. הדלעת עם דלעת הרמוצה אינה כלאיים. השאלה היא זאת, כשאני רואה שלדבר יש שם אחר, למה הדבר קיבל שם אחר? יכול להיות שהדבר קיבל שם אחר כי צורתו היא צורה אחרת. ויכול להיות שהדבר קיבל שם אחר כי אנחנו מגדלים אותו למטרות אחרות. אז אומר הרמב״ם כך, שני דברים שדומים זה לזה, אבל יש להם שמות אחרים. למה יש להם שמות אחרים? למה אנשים ממציאים שמות? מה, הם סתם אין להם מה לעשות, ממציאים שמות לדברים? לא הייתה אקדמיה ללשון העברית פעם, אלא אנשים ממציאים שמות כי הם רוצים להבדיל ביניהם. בשוק מוכרים כוסבר לחוד וכוסבר הרים לחוד. ולכן המינים הם שונים, כי בכלל התפקוד והשימוש שלנו הם שונים. לעומת זה אומר הרמב״ם, דברים שצורתם שונה, אז השמות שיש להם הם בגלל הצורה השונה, אבל התפקוד שלהם שווה, הם בעצם מין אחד ולא שני מינים, וזה מה שהוא כותב. אז בעצם בזרעים ואילנות, מה שקובע שלושה קריטריונים, צורת הפרי, טעם הפרי וצורת העלים. כלומר, הזהות של מין היא לא בגנום, הזהות של מין היא בתפיסה שלנו, האם הדבר הזה הוא מין אחד או לא. שאלתי פרופסור יעקב זאת, אחת השאלות, לחיידק אחד קראו E132, שינו קצת את הגנום שלו, קוראים לו E135. האם בזה הוא נהיה מין אחר או לא? והתשובה היא, אם הוא משמש למטרות אחרות, אז כן. אם הוא בעל חיים שמשמש, זאת אומרת, בחיידקים, אני לא מחפש אם לפיל יש חדק או לפיל אין חדק. האם הקרניים של החיידק הם חרוצות ועקומות או שלא? האם הזנב שלו יש בו עלייה או לא? ההגדרות הן אחרות. אבל עדיין אני אומר שהגדרות של מין הם לפי השימוש, לפי מה שעושים איתו. לפי אם אני לא עושה איתו כלום, אז כנראה שאני לא אתן לו שם מיוחד. אבל באותו רגע שאני משתמש בו, אני צריך לזהות אותו על ידי שם מיוחד, יש לו פונקציה אחרת. ולכן יש כאן בעיה של כלאה. השאלה האחרונה היא, האם באמת חיים סינתטיים, יש בהם שאלה של כלאיים, האם חיידק שנוצר באופן סינתטי הוא מכונה שמכפילה את עצמה ובמכונות אין איסור כלאיים, או שהוא דבר חי, הוא מצטרף עכשיו למשפחת החיים האותנטיים של הטבע. אז ברגע שיצרתי אותו הוא קיבל חותמת, קוראים לו מוישה, ועכשיו זהו, עכשיו הוא מוגן על ידי נדני הכלאיים כמו דברים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו. לכאורה תגידו לא כך מה שאמר פרופסור שפרבר, אמר רבה, אם הצדיקים היו רוצים היו בוראים את העולם, כתוב שרבא ברא אדם, שלח אותו לרבי זרע, רבי זרע דיבר איתו ולא החזיר לו כלום, אמר לו, אתה מהקוסמים, מהמחשבים, תחזור לאפרך. אומר החכם צבי,
על בריאה שכזו, הוא אומר, אפשר לצרף אותה למניין או אסור, אז הוא אומר, ודאי שאי אפשר לצרף אותו למניין, כי אם היה אפשר לצרף למניין, מה כתוב רבה הורג אותו, יש בו שימוש שאפשר לצרף, אם אתם יודעים מה זה, אני לא, יש דבר שאני יכול להעמיד אותו בארון ולפתוח את הארון ולצרף למניין, אני לא משמין דבר כזה. זה בהרבה מקומות זה יצור רב ערך, אלא כנראה אי אפשר לצרף אותו למניין. אבל הנקודה היא שכל דבר של ספר יצירה ושמות וכל זה, זה לא דרך הטבע. דבר שנברא שלא בדרך הטבע הוא משהו אחר. אבל דבר שנברא בדרך הטבע, בכוחות שהקדוש ברוך הוא צר ביצורים, ומה שהקדוש ברוך הוא עשה בעולמו כדי לעשות, אז איזה הבדל יש בין דבר שאני אומר, אין ספק, שאם יצליח פרופסור יעקב זאת להוציא מודל של אדם מהונדס, שיש בו חומצות אמינו אחרות, וממילא כל מיני דברים, יכול להיות שהוא גם ידע ללמוד יותר טוב מאיתנו, אדם, הוא יהיה אדם, זאת אומרת, כל עוד שהוא יהיה דומה לאדם, ויתפקד כמו אדם, הוא יהיה אדם, למה שלא ידבר? למה שלא תהיה לו נשמה? מה זה חשוב אם הוא נברא מאבא ואמא, או שנברא במעבדה? ברגע שהוא זהה, ברגע שהוא אותו דבר, אז הוא בעל חיים לכל דבר ולכל עניין, ויש לו גם את כל הלכות כלאיים. ולכן כאשר נברא יצור חד תאי, נוצר באופן סינתטי, הוא בעל חיים שאיסורי כלאיים חלים עליו. הדבר האחרון שאני רוצה לומר על השילוב, על הכלאיים המותרים שיש בין תורה ובין מדע בשני משפטים. משפט אחד, פרופסור יעקובסון, כשנוצר הקשר בינינו, יש לנו הרבה שעות של אימיילים וטלפונים, אז כאשר דיברנו איזשהו דבר, אז הוא הקשיב כמנהג, אדם הקדמה הקשיב בשקט. אחר כך למד את העניינים היטב וידע אותם לא פחות טוב ממני, ואז אתם יודעים, כשמתחילים להתווכח בתורה, זה לא הולך בשקט. זה לא שאדם חי, אוטיסט חי בבועה שלו, אלא מתחילים להתקוטט, מתחילים לריב, מתחילים לשאול, והאטומים מתחילים לעלות. זה בדיוק העניין. עכשיו תדעו, לא חושב שיש איזשהו מקום בעולם שיכול לרכז את הסוג הזה של הדיבור והוויכוח, כמו בר אילן, בצורה שלא יהיה מעיון שכל אחד מדבר ומקשיבים בשקט, ורק מתחילים לצעוק כשהזמן עובר וצריכים ללכת, אלא באמת שיש רעיונות שמרגיזים ואנשים מתרכזים מהם. תמיד אומר, כשאני רואה קהל, אז אני יודע מי למד תורה בתוך הקהל, מי שיושב כאילו קיבל התקפה של בטן עמוק כשאני מדבר בפרצוף שלו. אני רואה, זה האדם שלמד תורה. וזה בדיוק הדבר שתענוג לראות בקהל שיש כאן, וצריך לייצר קהל שיודע ליצור את השילוב, אבל ברילת יש לדבר חשוב מאוד שיכולה ליצור את הקהל שיכול להקשיב לדברים. יכול להקשיב ויכול לשמוע, וזה אולי דבר שחשוב לא פחות, לא רק מי שיודע לענות, לענות יש המון אנשים שיודעים לענות, הקהל שיודע לשאול. ובנימה הזאת, אפנה את הדברים, אני מקווה שבאמת הדברים שאמרתי, אני יודע שהם עוררו הרבה יותר שאלות מאשר ענו, בעצם פותחים את הפתח לדיון שיכול להיות מקיף ורחב ועם הרבה הרבה נפקמינות, אז נשאיר את הדברים כאן ותודה רבה.